אוקיי, בסרטון זה אנחנו נדבר על שאלה אחת. בעצם בשאלה אחת אנחנו מקבלים 4 אותות, S1, 2, 3, 4. רשום לנו גם את הביט פאטרן שלנו, זאת אומרת 0, 0 מייצג S1, 0, 1, S2 וכן הלאה. והמיקומים שלהם זה כמובן 1 חלקי שורש 2, 1 חלקי שורש 2, מינוס 1 חלקי שורש 2, מינוס וכן הלאה והלאה. ואומרים לנו הנח ההסתברויות זהות לביט 0 ולביט 1, הנח גלאי אופטימלי, הנח רש לבן גאוסי שסיגמה בריבוע, זאת אומרת סטיית תקן שלנו שווה ל-n0 חלקי 2. מצא את הערך של סיגמה בריבוע לקבלת הסתברויות השגיאה לביט, ובעצם אומרים לנו את הסתברויות השגיאה, שזה 10 בחזקת מינוס 1, 10 בחזקת מינוס 2, מינוס 3 ומינוס 4. אוקיי, אז לשם זה, מה שעשינו, אפשר להסתכל פה בקוד, כדי לחשב את הסיגמה בריבוע, אז בגלל שיש לנו את ההסתברות השגיאה, אז אנחנו יכולים לעשות את ה-Q function inverse, על מנת מההסתברות שגיאה, לגלות את סטיית התקן. שאני אומר, בעצם לא את סטיית התקן, סליחה, אלא את E חלקי, את האנרגי חלקי N0. זאת אומרת הסתברות השגיאה, אנחנו נעשה Q function inverse, ההופכי שלו, כדי לדעת כמה שווה האנרגי חלקי ה-N0. ועכשיו, אומרים לנו, סיגמה בריבוע שווה N0 חלקי 2. שאם אני קצת יזיז איברים, אפשר להגיד גם ש-N0 שווה 2 כפול סיגמה בריבוע. ולכן, כמו שאמרנו קודם, אנחנו רוצים, ה-Q var שלנו, שאנחנו עושים את ה-Q function inverse, אנחנו נקבל את ה-energy חלקי N0. ואם אני מציב N0 שווה 2 כפול סיגמה בריבוע, אז מה שיקרה לנו בעצם, יהיה לנו משוואה רק עם נעלם אחד, שזה הסיגמה סקוואר שלנו, הסיגמה בריבוע. ואז כתוב 1, שזה האנרגי שלנו, ולמה זה אנרגי? כי 1 חלקי שורש 2 בריבוע ועוד 1 חלקי שורש 2 בריבוע, שזה תקף אגב לכולם, יהיה שווה 1, ואם עושים את הממוצע בין כולם, יהיה 1. אז לכן האנרגי 1 חלקי 2 כפול ה-Q var בריבוע, שזה בעצם מה שיוצא לנו, ה-N0 שלנו שווה 2 כפול סיגמה בריבוע, ולכן הסיגמה בריבוע שלנו יהיה שווה האנרגי חלקי 2 כפול Q var בריבוע. אוקיי, ואפשר לפתוח את הסיגמה בריבוע כדי לראות את התוצאות שלנו. בבקשה. אז לשגיאה 10 מינוס 1 זה 0.30, 0.09, 0.05 ו-0.036. בסעיף ב' אומרים לנו ליצור וקטור בינארי אקראי L שווה 1000. הגדרנו. קח 2 ביטים בכל פעם ומפה אותם לאחד מארבעת האותות המשודרים אפשריים לפי הטבלה. אוקיי, אז מה שאנחנו רוצים לעשות זה בעצם למפות את הזוגות ביטים לאותות. קודם כל, עשינו איזשהו חילוק רנדומלי של הביטים, אנחנו ניכנס לביטים, אתם תראו יהיה חלוקה של 0, 1, 0, 1 בצורה רנדומלית. ועכשיו מה שאנחנו רוצים זה למפות. זאת אומרת, דרך המשוואה הזאת, זה בעצם משוואה שלוקחת את הביטים, ואומרת, זה 0, 1, כאשר האיבר הראשון זה המספר הזה, רגע, אני מנסה לסמן לכם שתבינו בדיוק על מה מדובר, הנה, מה שמודגש פה מצד ימין זה בעצם ה-0, והמספר השני זה המספר השני, או במקרה פה, אז רואים 0, 1, אז אנחנו יכולים לראות שזה מייצג לנו פה את הביט פאטרן S4. אוקיי? ולכן, אז אחרי שאנחנו מבינים מה הסימבול אינדקס משמש לנו, בעצם הוא הופך לנו את זה מבינארי לעשרוני, זאת אומרת 0,1 במקרה הזה יהיה שווה 2, 0,0 יהיה 0, 1,0 זה 1 ו-1,1 זה יהיה שווה 3. אז אם זה שווה באמת 0, אנחנו נכנסים לסמלים שלנו ומגדיר במיקום 1, 1 חלקי שורש 2, 1 חלקי שורש 2, ובמיקום השני 1 חלקי שורש 2, שזה כמו פה. ולכן ל-0 אז יהיה הצורה הזאתי,
לאחד צורה הזאתי, 3 ו-2, בדיוק כמו שמופיע לנו בטבלה. רק כדי שנראה איך זה מופיע, symbols, בבקשה, אתם יכולים לראות איך זה מחולק, והכל לפי הצורה הרנדומלית שמופיע בביטים. בסדר, וזה בעצם המיפוי והייצוג של הטבלה שלנו. ואז לצורך סימולציה של רעש לבן גאוסי אדיטיבי, מוסיפים משתנה קרי גאוסי עם תוחלת 0 ושונות של סיגמה בריבוע ששווה n0 חלקי 2 לכל אחד משני ההיטלים. כלומר עבור כל סימן, האות הנקלוט במרחב האותות הוא S1, S2 ועוד W1, W2. בשפה פשוטה יותר אנחנו עכשיו מוסיפים את הרעש. אוקיי, אז אפשר לראות, קודם פה הגדרתי את ה-colors, כבר אנחנו נראה, זה יהיה לשימוש עתידי יותר לסעיף הבא. אבל, אז אנחנו מחשבים בעצם, כדי לחשב את הרעש שלנו, את הנויז, אז אנחנו צריכים לעשות מכפלה של הסיגמה, שסיגמה זה בעצם השורש של הסיגמה סקווירד שחשבנו בסעיף הראשון קודם. ועכשיו אנחנו, כדי לעשות וקטור של הרעש, אנחנו מכפילים את הסיגמה בעצם עם וקטור רנדומלי, של חצי מהגודל שאמרו לנו להגדיר 1000, כי אנחנו מגדירים את זה בעצם לשני עמודות. זאת אומרת, אם אני יכול לעשות לכם, לא, אני לא יכול לעשות evaluate, אז בגדול זה יהיה שתי עמודות של 500. אוקיי, אני יכול להראות לכם את הנויז אחר כך, איך הוא נראה. כמו שאתם רואים, שתי עמודות בגודל של עד 500. הופה, עד 500, 5 ראשון, סבבה. אוקיי, ואז מה שקורה, אנחנו יכולים לראות, אני יכול להראות לכם באמת שהכל קורה בצורה תקינה. אנחנו ניכנס לסימבול שלנו, אוקיי? שזה בעצם המיפוי שעשינו בסעיף קודם, ואחרי המיפוי הזה, זה הנויז שלנו בצורה רנדומלית שאנחנו עשינו קודם, הרנדום כפול הסיגמה שלנו, אוקיי? ואז החיבור זה הסמלים עם הרעש, ואז אם אנחנו נסתכל על האיבר הראשון, 0.18 ו-0.14, והסימבול שלנו זה 0.707, מינוס 0.707, אז פחות. אז מינוס זה ועוד 0.14, צריך בערך לצאת 0.66, וזה צריך להיות 0.8 משהו. הופה, 8, 9 ו-5, 6. סבבה, אז באמת החישובים בסדר. אני חושב שקודם טעיתי בחישוב, כן, זה מינוס 0.56, סליחה. אוקיי, בסדר. ואז בד' עבור כל ערך של סיגמה בריבוע, צייר את האותות הנקלטים במרחב האותות, וצייר גם את השפות של אזורי ההחלטה. אוקיי, אז בעצם בחלק האחרון אנחנו מדפיסים את בעצם האותות. כבר אני אראה לכם את הפיזור שלהם ואת הגרפים. אופה, אז אנחנו יכולים לראות בעצם את הגרפים שיוצאים לנו, ומה שאפשר להבחין בעצם, ככל שהסטיית תקן שלנו גדולה יותר, אז ככה גם הפיזור גדול יותר, ובגלל כמו שציינו קודם, שהרעש שלנו תלוי בסיגמה שלנו, בסטיית תקן, הסטיית תקן זה סיגמה בריבוע, אז בגלל שזה תלוי בסיגמה שלנו, שזה שורש של הסטיית תקן, אז אפשר לראות שבאמת הפיזור גדול יותר, והוא לא נקודתית ככל שהסטיית תקן גדולה יותר, וזה באמת מה שציפינו לראות. וזהו, וזה התוצאות. אפשר לראות כל S1, S2, S3, S4, באמת כל אחד הוא צבע אחר, אפשר לראות את הפיזור ואת החלוקה ביניהם, ואזורי החלטה על הצירים, וזהו. לגבי חלק ב' של השאלה, אמרנו כתוב פונקציה שמקבלת הערך EB חלקי N0 ומחזירה הסתברות של השגיאה לביט, הביט error, עבור האפנון נתון בחלק 1. אוקיי, אנחנו נלך לחלק 2, נלך לפונקשן שלנו, הופה, הפונקשן שלנו מתחיל מפה. אוקיי, אז עכשיו אומרים לנו תחשב את הערך המתאים ל-Q בריבוע. אז החישוב שלנו היה מאוד דומה לחלק הראשון שעשינו בשאלה, בסעיף הקודם, רק שעכשיו לא היה נותן לנו הביט error, אבל כי קודם, אם אתם זוכרים, נתנו לנו את הביט error. אז מה שאני תכננתי לעשות, זה בעצם, אוקיי, בוא, אני רוצה עכשיו למצוא את הביט error. ואיך אני מוצא את הביט error?
נתון לי עכשיו ה-EB חלקי ה-N0. נתון לי ה-EB חלקי ה-N0. אז אם אני עושה את ה-2 כפול EB חלקי ה-N0, כמו שיש לנו בנוסחאות ושלמדנו בכיתה, עושים לזה כמובן שורש, אז אם אני עושה לזה את ה-Q function, אני מקבל את ה-bit error. ואחרי שאני מקבל את ה-bit error, אני יכול לעשות לזה עוד פעם Q function inverse, ואז אני אוכל לקבל לא את ה-EB, אלא את ה-ES חלקי ה-N0. וכמו שאמרנו, N0 שווה 2 כפול Q בריבוע, אני יכול לחשב את הסיגמה סקווירד שלי, ואז יש לי את סטיית התקן בעצם לשאלה הזאת. וככה אני חישבתי את החלק הראשון. תגריל 10 בחזקת 6 ביטים, 10 בחזקת 6 ביטים. אני אחר כך עושה וקטור אקראי בעצם ליצירת ביטים. כמובן כמו קודם אני עושה מיפוי לזוגות בדיוק באותה צורה, מוסיף את הרעש גם כן בדיוק באותה צורה, שים בו הסמלים ועוד הנויז. ועכשיו אנחנו מייצרים איזשהו גלאי, אנחנו עושים גלאי אופטימלי שבעצם ימצא לאותות שלנו את המרחק הקצר ביותר. זאת אומרת אנחנו עושים איזושהי לולאה, אוקיי? לולאה שרצה בעצם על חצי מיליון, זאת אומרת על חצי מיליון, כי יש לנו שתי עמודות, וכל פעם תבדוק בכל אות מה המרחק הכי קצר. ברגע שאנחנו מוצאים את המרחק הכי קצר, אנחנו משתמשים בפקודה שנקרא bitget, כדי לראות בדיוק את המיקומים שלהם, איפה היה שינוי ואיפה לא היה שינוי. ואחרי שאנחנו רואים איפה היה שינוי ולא היה שינוי, אנחנו יכולים לדעת ולחשב מה שיעור השגיאה שלנו. מה שיעור השגיאה? שאנחנו עושים בעצם סכום לכל הביטים ששם גילינו שיש שגיאה, ומחלקים באורך כל הביטים שלנו, שזה מיליון, ואז יוצא לנו בעצם הבר שלנו, שזה הביט error. ובחלק השני של השאלה, אומרים לחשב באמצעות פונקציה שכתבת בר עבור EB וחלקי N0. עכשיו בפונקציה הזאת כבר קיבלנו מראש כמה שווה ה-EB חלקי N0. ופה, זה בעצם המיין שלנו, אנחנו מגדירים איזשהו array שמכיל את כל המספרים של EB חלקי N0, כמו שהוגדר, מ-0 עד 10, כמובן בדציבלים. בגלל שזה מוגדר בדציבלים, אז אנחנו רוצים להפוך את זה אחר כך לעשרוני, וזה הדרך שאנחנו עושים לעשרוני, אם לא אמרתי קודם. ועכשיו ככה, אז אנחנו רוצים לגלות מה הבר שלנו, ומה הבר התיאורטי. אז לחישוב הבר, אז אני כל פעם שולח לפונקציה שעשינו קודם, והבר התיאורטי, בעצם הבר התיאורטי זה הביט error שלנו. זאת אומרת שמה שאני צריך לעשות, זה כולה Q function לשורש של 2 כפול EB חלקי N0. זה הכל. לא צריך להוסיף לא את הרעש ולא את הדברים שעשינו קודם לפונקציה. ואחר כך אני עושה מיפוי בשביל הביט error תיאורי, מדפיס הכל, ואז רגע, סליחה, לא הרצנו, ואפשר לראות בעצם את הסטיית תקן שיש מהפונקציה, על כל מה שיש לנו מה-EB חלקי N0, 0, 1, 2 עד 10, אז ל-0 הסטיית תקן היא 0.25. 1, ואפשר לראות ככל שה-EB חלקי N0 באמת גדל, ככה סטיית תקן יורדת. אז עכשיו, לגרפים שאנחנו מקבלים, באמת אפשר לראות שהם מאוד מאוד זהים. זאת אומרת, הם מאוד דומים, זאת אומרת, אנחנו פועלים למעשה כמו התיאוריה, ובאמת ככל שה-EB חלקי N0 שלנו גדל, אפשר לראות שיש קצת שינוי, אבל עדיין מתנהגים אותו דבר, הכל אולי בגלל הרעש טיפה שמפריע, אבל באמת מתנהג כמו שציפינו שיתנהג. וזהו.